קשה לי ללכת לישון. 4 לפנות בוקר אני רוקמת, חלום ליל קיץ כיד הדמיון. אני לבד, כלום לא עוזר, אני כמעט על סף משבר, מתי אתה חוזר? 4 לפנות בוקר התריס פתוח, חצי ירח מציץ בחלון. 4 לפנות בוקר ורק הרוח עושה קולות מגלים בבילון. אתה כבר בטח לא זוכר, הלכת למקום אחר, מתי אתה חוזר? הזמן עובר בעצלתיים ושמש בא בשמיים. אני לבד אבל בינתיים, איפה אתה? איפה אני? 4 לפנות בוקר הדלקתי רדיו, זה רק הביא לי יותר דיכאון. 4 לפנות בוקר אני בבית, מה עוד נשאר לי מלבד זיכרון? אתה כבר בטח לא זוכר, אמרת שתחזור מהר, מתי אתה חוזר? הזמן עובר בעצלתיים ושמש בא בשמיים. אני לבד אבל בינתיים, like she does. Oh, she does. Yes, she does. And if somebody loved me like she do me, oh, she do me. Yes, she does. Don't let me down. Don't let me down.
for the first time. Don't you know it's gonna last? It's a love that lasts forever. It's a love that has no past. Please, baby. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't אדומה ושתי צומות, דבה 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 ילדה, קטנה יציקה ותמה, עמדה ושאלה מתקה. וכל החיילים וכל התותחים, עמדו חברי פנים ולא מצאו תשובה, עמדו חברי פנים ולא מצאו תשובה. מבאס, כבד לי מהאפוד. שלוש, ארבע, ובאנו לתותחנים, חשבנו עושים חיים, נתנו לנו אוכל בזבוזים, באנו לתותחנים, ואז הסמך לנו, צריך לעשות מסדר, תכף עמדנו, תכף צעדנו, זין לבומרנג, ואז דם הסולם רע, אתם תאורה תאורה, יצפו שבת, שבו, ככה מסולם רע.
אז מה כאן המסקנה? היינו בהתחלה, אז מה בינתיים תקועות כאן עדיין? שבוע וחצי ודי. חיברנו את זה. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם בתוך החדר, משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כמו שבילי חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנוור את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד. כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק, והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כן, כמו ברישית ברדו שתפסה כבר את העסק, השאירה מאחור את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת. משהו בך יאמר לך הפסק, בלי להתקרב. לפי השמאל, קדימה, זר יבוא לנוח, עמוד, נוח. אביזר יבוא לדום, ויזר, נוח. מדריכים, תפוס מקום, קדימה, אביזר יבוא לנוח, עמוד, נוח. אביזר יבוא לדום, ויזר, נוח. חוליית הדגלים, תפוס מקום, קדימה,
סתכל, היי! מסדר יחזיק את נשקו. עכשיו, היי! האישיות המרכזית. מסדר יעבור לדום, מסדר דום. מסדר יחזיק את נשקו. עכשיו, היי! מסדר יתקן את נשקו. תקן, היי! הליכה למופת ליאור פחנון. חיוך יעל.
אני לא מוצאת. מה זה נונה? הזדעתו! מסדר יבוא לנוח. עמוד, נח! כבר מפקד הבסיס, המסדר יבוא לדום. הזדעתו! אלוף משנה שרי שאנן. המסדר יבוא לנוח. עמוד, נח! עוצמה איכותית של מפקדות מדריכות חדשות למערך ההדרכה שלו. חיל התותחנים עובר בימים אלו תהליך של שינוי מהותי באמצעי הלחימה שלו. קליטה מיטבית של אמצעים אלו תלויה באופן מוחלט בתהליך ההכשרה בבית הספר שלנו. מפקדות ומדריכות חדשות, ממחר אתן משפיעות על בניין הכוח של חיל התותחנים במערך השדה של צה"ל. אתן תפקדנה על החשוב מכל, על החייל הצעיר, היונק מחד גיסא את יסודות מקצועות החתם ודורש מאידך גיסא את כבודו כאדם. אני סומך עליכן שתדענה לחנך דור של חיילים מקצוענים בצד חיילים הגאים בתפקידם ומודעים למשמעות ערך חיי האדם. ברצוני להודות לפקדת הקורס, סגן מנת, וליתר המפקדות והמפקדים, לענף מקצועות חתם ולמטה מסלט על השקעה בלתי נלאית בכן, ולכן הצלחה בכל. יהיו גאות לתפקידכם החדש, עלו והצליחו. מסדר יבוא לדום, והזדעתו! מסדר יבוא לנוח. עמוד, נח! על הרקם מלא! הבנות הולכות לבצע פעילות מושלמת של סוללה. מה שהן עושות, הן מחשבות את הנתונים לירי, לטומט שנמצא שם משמאל. טומט שהולך לבצע ירי עוד מספר. יערה שהיא המפלג עומדת שם עם מצפן ומכוונת את הקשרית. מודדת בעצם אזימוט למטרה, אזימוט כללי, ובעזרת זה הם גם מחשבות.
האחרון שפגע במטרה, זה פגז עשן, הוא יוצר מיסוך של עשן על המטרה. המזער יחטיף את נשקו. היי! המזער ידגל את נשקו. דגל, היי! המזער ידגל את נשקו. דגל, היי! זר יחטיף את נשקו. שב, היי! זר יציג את נשקו. הצג, היי! זר ולנוח, עמוד, נוח. תם הטקס.
פניו אליך וישם לך שלום. ברכת כהנים זה דבר גדול, ואני גם כן מראה לכם בצורה כזאת, מי שקרא אחד הספרים האחרונים שלנו, בשעה שאנחנו הכהנים מברכים את העם, מברכים את הידיים בצורה כזאת. ואני השתתפתי בכמה חפירות ארכיאולוגיות בזמנו עם משה דיין ועם עוד כמה ארכיאולוגים, ומצאנו בחפירות על יד טבריה וגם על יד חברון בקברות בצורה זו על הכהנים. ולמה כאן? את הברכה הזאת אני מעביר, וגם פסק הלכה עכשיו שגם הורים אשר אינם כהנים ורוצים לברך את הילדים שלהם רשאים ומותר להם לברך ברכת הכהנים. ולכן תסתכלו, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו 15 תיבות וכנגד יד. ובברכת כהנים יש בדיוק 60 אותיות. 60 אותיות האלה עם חלילה וחלילה. אחד הוציא שם רע על חברו, או מילה לא יפה, בשר בחלב, 1 ב-60, גם פה יהיה ב-60. ולכן אני מברך אותם כאן, ומצרפים לזה הברכה היפה ביותר שבספר תהילים, פרק כ"א. ואני מציע את זה לכל ההורים, לכל האבות, שיברכו. זה מנהג ירושלים ומנהג נפלא. וראיתי גם בספרו של הרב חידה, חיים יוסף דוד אדולאי, אשר חי לפני בערך 150 שנה. תסתכלו. שיר למעלות אשא עיניי להרים, עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך ואל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שובר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע וישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. 5 פעמים שמביה נגד 5 אווירים, שדרך 5 אווירים אלה שיעביר השם עליכם ברכה. 5 פעמים שמביה ברכו כפול 26 זה 130, 130 זה עין. עיני השם בעזרת השם, גם באותה שעה שאתם תהיו חיילים בישראל. ואשרי אלה אשר כמו ישיבות ההסדר. כאן המקום להעלות את הדבר הזה. כל הכבוד, כל הערכה, כל התפארת לישיבות ההסדר בארץ ישראל, אשר הם משלבים גם תורה וגם חוכמה וגם התורה. תמשיכו בדרך הזאת. לא היא שיטתו של הרמב"ם, כל גדולי התורה. לו הרב קוק היה חי עכשיו, עליו השלום היה מדריך מורי ורבי הרב עוזר, ולכן אנו משלבים את זה ביחד. זהו החינוך שקיבלתם. יקוים בכם, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעתו, וענהו לא ייבול, וכל אשר תעשו תצליחו. תודה רבה לרב שאולי. נציג העירייה מר שוקי דיטמן נישא את דברו. יש הערב, מפני שנמצא פה לידי, יושב לידי, מנהל בית הספר שלי בתקופתי כשלמדתי בישורון, מר רחמני. והיה לי מאוד מרגש לפגוש אותו כאן הערב. מסתבר שגם הכיר אותי. מפני שלא שהייתי התלמיד הכי טוב בבית ספר, אלא ההפך מזה, ותמיד את אלה זוכרים. כבוד ידידי הרב אלחנן שבח, כבוד הרב שאולי, מנהל בית הספר ידידי זאב, יושב ראש המועצה הדתית נתן גולדברג, המורות, מרגלית, לפחות כשאני סיימתי את כיתה ח' בדיוק שנה לפני כן התחילה ללמד בבית ספר ישורון, ואסתר חריף שכנתי, ואחרון חביב, אני עוד פעם מזכיר את שמו, המנהל רחמני של בית ספר ישורון. ואתם בוגרי מחזור מ"ב, בנים בנות, כבר אמרו לכם הכל. אני רק רוצה להוסיף כמה מילים.
ובאותה אווירה שסיים הרב שאולי, אני רוצה לומר לכם שאתם היום מסיימים את בית הספר. אתם צריכים לזכור דבר אחד: חונכתם בבית הספר לתורה ועבודה, חונכתם בדרך של תורה ועבודה, וזה לא סתם משפט, אלא תורה ועבודה זה שילוב אמיתי של אהבת ארץ ישראל, של קנאות לארץ ישראל, כל התורה, ומצד שני גם עבודה בארץ ישראל. אין אחד שלא הולך עם השני. אין תורה בלי עבודה, ואין עבודה בלי תורה, וזו דרכנו. והזכירו פה את הרב קוק, זכר צדיק לברכה, ולאורו אנחנו צריכים להמשיך וללכת. תמיד משתמשים במשפט של הלל הזקן, אהיה מתלמידיו של אהרון, אוהב את הבריות ומקרבם אל התורה. קודם כל, בוגרים יקרים, זכרו, אהבת אדם לחברו היא אחד המצוות הגדולות בתורה. כל מה שאנחנו עושים במצוות ומתהדרים במצוות לא שווה לאהבת בן אדם לחברו. ולא סתם נאמר על אהרון, שניקח ממנו דוגמה, אוהב את הבריות קודם כל ולאחר מכן מקרבם אל התורה. לא לפסול קבוצות של יהודים בארץ ישראל בגלל שהם סטו מן הדרך, אלא פשוט לקרב אותם בדרכי נועם, באהבת הבריות, בדרך שאנחנו חונכנו. אנחנו בוגרי החינוך הממלכתי דתי שחונכנו על אהבת האדם בראש ובראשונה, ולאחר מכן אפשר לבוא ולהעיר ולעזור לאנשים שסטו מן הדרך, אך ורק בדרך של אוהב את הבריות קודם כל ומקרבם אל התורה. ולכן פה נאמרו הדברים, בכדי שתזכרו בוגרים יקרים, אתם יוצאים כל אחד לדרכו, אם זה לישיבות של בני עקיבא, ואם זה לישיבות מקצועיות, ואם זה לבית ספר התיכון שלנו, תיכון יבנה. זכרו דבר אחד, חונכתם בדרך של אהבת הארץ, בדרך של אהבת הבריות. זכרו תמיד לעזור לבריות קודם כל, ולאחר מכן להטיף מוסר, ושלא נלמד מכל מיני חוגים שמטיפים מוסר בו בזמן שלא אהבו את הבריות, בו בזמן שלא תרמו לאהבת ארץ ישראל, בו בזמן שלא ינקו ולא תרמו למדינת ישראל. לכן אתם חייבים ללכת בדרכו של הרב קוק שהוזכר פה, אוהב את הבריות ומקרבם לתורה. יהיו ברוכים, ואני מאחל לכולכם בוגרים יקרים, וגם להורים, לסבים ולסבתות, תהיה לכם דרך צלחה, לכו בדרך אשר חונכתם, והשם יהיה עמכם. תודה רבה. תודה רבה למר שוקי דיטמן. תודה רבה למר שוקי דיטמן. יושב ראש המועצה הדתית, מר נתן גולדברג, העוזר ותורם רבות לקידום בית ספרנו, מתכבד לשאת את ברכתו. מר גולדברג, בבקשה. ערב טוב לכם. ברשות כבוד הרבנים הנכבדים שליטה, ברשות המנהל, ברשות הנשיאות הנכבדה, הורים נכבדים, בוגרי ובוגרות בית הספר ישורון. בשם המועצה הדתית חולון אני שמח לברך אתכם לרגל סיום מחזור מ"ב של בית ספר ישורון. זכיתם במשך תקופת הלימודים
ללמוד ולהתחנך על ידי סגל מורים מסור ונאמן ועל ידי מנהל מסור, וחונכתם לתורה, למצוות ולמעשים טובים. במשך תקופה זו עיצבו את דמותכם, חישלו את אופייכם לקראת השנים הבאות עליכם לטובה. זכיתם לספוג אהבת תורה, אהבת העם ואהבת המדינה. ברצוני להגיד לכם משהו מפרשת זו, פרשת שלח לך. משהו אקטואלי, והייתי רוצה לנצל הזדמנות זו ולהעביר לכם איזשהו מסר. בפרשה זו יש דבר מאוד מעניין. כולנו יודעים את הסיפור, על זה אני לא רוצה לחזור. אני רק רוצה לחזור על נקודה, אולי אנחנו לא שמים לב.